על הדרך, תוכנית אירוח המארחת סופרים ומשוררים המדברים על יצירתם, עם יהודית מליק שירן ברדיו החיים הטובים, כל יום רביעי בשעה 12 בצהריים. צהריים טובים, מאזיני היקרים. כאן יהודית מליק שירן בעל הדרך. תוכנית המארחת סופרים ומשוררים המדברים על יצירתם. כל יום רביעי בשעה 12 ברדיו החיים הטובים. בתוכנית ה-20 שלי מתארחת סופרת הילדים דורה גלאור, שהיא גם יועצת, מנחה ומאמנת להתפתחות אישית ולמודעות עצמית, בעברה פיקחה על צהרונים בגני הילדים ברמת גן, ומנהלת מצילה, שאלה ראשי תיבות של מועצה ציבורית לצמצום האלימות. היא אמנית רב-תחומית. היום בתוכנית נעסוק בגילוי היכולות הטבעיות של הילד ובשינוי שהוא יגלה לאחר התנסות בדרך יצירתית חדשה. שלום לך דורה. שלום וברכה לך. מאיפה נולד הרעיון הזה לפתח מודעות אצל ילדים? האם ילדים לא מודעים לעצמם למה שקורה סביבם? שאלה מצוינת. ילדים, כולנו כילדים נולדנו עם יכולות טבעיות, עם עוצמה פנימית, ועם השנים קורים מיני אירועים בדרך אשר משפיעים על הילד. משפיעים ובמידה מסוימת גם מעצבים אותו באישיות שלו. על כן, כשהוא מתחיל את תהליך הגן ולאחר מכן בית הספר, הוא מאבד ושוכח את אותן יכולות התמונים בו באופן טבעי, הוא מתנהל בדפוסים שחווה ושמע וקלט בדרך, ועל כן ההתערבות לסייע לו לגלות את אותן יכולות טבעיות הכרחית, על מנת לעזור לו להתמודד הן עם רגשות והן אירועי חיים והן חוויות שהוא חווה ביום יום, הן עם עצמו והן עם הסביבה. את יכולה להדגים את זה באיזשהו סיפור אישי שלך? בוודאי. אחד הסיפורים שאותם אני מביאה לילדים בפגישותה איתם, הינו סיפור שחוויתי בסביבות גיל 7-8. נחשפתי לאלימות על צורותיה מצד ילדים בסביבת מגוריי בבית הספר, אשר כנראה הבחינו בילדה שקטה, רכה, בישנית, מופנמת, והחלו להציק לי. אינני זוכרת כיצד זה התחיל, אולם זה התחיל בכינויי גנאי, שמי דורה הפך להיות לכינוי גנאי, שיפשו אותו בדרכם, לימים רדפו אחריי, משכו בזנב סוש שהיה לי, והפכתי ילדה מפוחדת ומבוהלת, כך שבלילות לא ישנתי איך אני אקום ואגיע לבית הספר. בהפסקות חששתי איכן אני מסתתרת שלא יבחינו בי, ובכיתה כשהמורה העבירה תכנים, חלמתי במציאת פתרון להפסקה. וכן בחזרתי הביתה. כנראה שבשלב מסוים, כילדה אינטליגנטית, שאני יכולה לומר זאת היום, חיפשתי פתרון, וברגע ש... אגב, לא סיפרתי למבוגרים, לא סיפרתי לא למחנכים, ולא סיפרתי ולא שיתפתי חברים, ולא שיתפתי הורים, ובאחד הימים, בחזרתי מבית הספר, כנראה פה נפלה החלטה, די, אפשר אחרת, די לאלימות, די למצוקה. ומצאתי את עצמי פועלת, ללא מחשבה, ביותם רוטפים אחריי, הבחנתי מעבר לכביש, סואן, בילדה גדולה, דומני, ילדה תיכון, אספתי את מלוא כוחותיי ובריצה הגעתי אליה, כשאותם ילדים רוטפים אחריי, ופניתי אליה במהירות הבזק. ילדה, ילדה, הילדים הללו רוטפים אחריי, תאמרי להם שאת אחותי. הילדה ביקשה ממני לסור הצידה, פנתה אליהם והזהירה אותם קשות, שלא יעזו להתקרב יותר לאחותם. ומאותו רגע הם לא פנו אליי, והייתי חופשייה. מה שגיליתי אז, שיש בי איזו יכולת, אמנם לא הייתי מודעת לה, כי לא שיתפתי אדם,
שיוכל להעצים אותי ולחזיק אותי ולומר לי, יופי דורה, כל הכבוד, איך הצלחת לבקש עזרה כשקשה לך? ואז גיליתי את אותה עוצמה, את היכולת שלי בכל קושי. יש פתרון. מי עוזר לי כשקשה לי? ועד עצם היום הזה כשקשה לי, אחד הדברים שאני מכירה בעצמי, שאני מיידית פונה לעזרה מדויקת ונכונה לי. היום אני מפנה את אותה עזרה לכוחותיי הפנימיים, שפיתחתי עם השנים יכולות רבות שמצויות בעצם בכל אדם ואדם, ואני מסייעת לילדים לגלות אותם. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. היום, למשל, ילדים, אם מישהו פוגע בהם ומתעלל בהם, היום יש להם כתובת, הם פונים ישר למחנכת, ליועצת, לא מחזיקים את הדבר הזה בתוך הבטן, ואת החזקת את זה המון המון זמן בתוך הבטן, למה? החזקתי בבטן כפי שתיארתי, מיותי ילדה שקטה, מופנמת, ופחדתי להלשין. המושג הלשנה, שאותו היום אני יודעת לעקור משורש אצל ילדים, ואז נפתח הצוהר, והם יודעים שלשנה, זהו מושג שהמציאו הפחדנים האלימים, על מנת שלא ילשינו עליהם. בהחלט. וכאשר הם מגלים את היכולת הזאת שלהם לפתוח, כי דורה מרשה, זו לא הלשנה, זו המצאה של החלשים. ולהבטיח יהודית, רבים מאוד הילדים שאינם משתפים, ובמגע של אימם במפגשים די מיוחדים ומבורכים, במפגש אחד נפתח צוהר. אנחנו נדבר על זה. אוקיי. עוד שנייה. הספר שלך, גל ואור בארץ סבבה. כשקראתי אותו, הרגשתי שהוא לא רק עבור יהודית שקוראת את הספר, שהוא יכול לעשות שירות נפלא למורים, לגננות, ליועצים, למטפלות. איזה כלים כל אחת מהקבוצות האלה שמניתי את יכולה לתת בספר הזה? אוקיי, אם נתחיל בעבודה שלי מול הילדים, הם מקבלים ממני ראייה חדשה, שלמעשה אינה ראייה חדשה עבורם. ילדים צעירים הם קולטנים, הם ממש מאופנטים מהדרך האומנותית היצירתית והחוויתית שמוגשת להם בתהליך העבודה, עם כלי מאוד ייחודי שגיליתי אותו עם ההתפתחות שלי במהלך כל שנות חיי ועיסוקיי בתחום האימון האישי והעצמה. והכלי הזה הוא כלי דמיוני שימושי. כאשר באים במגע עם הכלי ומיישמים אותו ביום יום, בתרגול, מגלים את היכולות הפנימיות. הייתי רוצה פה לתת לך דוגמה של משוף של ילד. אנחנו נדבר בהמשך, על המשוף של ילד בהמשך. לגבי מורים. במהלך העבודה עמדתי על כך שלא די שאני פוגשת את אותם ילדים, ועל כן בפגישות סדנאיות עירבתי את המורים המחנכים אשר יישובים עמנו ולומדים את הדרך. עוד הקדמתי והנחיתי את כל מורי בית הספר בדרך על מנת שהדרך לא תהיה זרה להם, ואז נוצרת שפה משותפת בין המורה, בין הילד, והילד מביא את הכלי הביתה, והרי זהו המשולש המושלם של הורי ילד ומערכת חינוכית. למה היה לך צורך לפנות אל המעשייה כדי להביא את הסיפור של גל ואור בארץ סבבה? דומני שכילדה הרבתי לקרוא מעשיות ואגדות, מצאתי פורקן ופתרונות בהם. מצאתי את הגיבורה או הגיבור והזדהיתי עמם, וכפי הנראה חיפשתי פתרונות למצוקות הרגשיות שחוויתי, ואז הבנתי שאפשר אחרת, אפשר לשנות, גם אני יכולה. ועל כן בחרתי להיכנס מסיפור שהוא במציאות, שאגב ההשראה היה לסיפור הזה הייתה נכדתי הבחורה מאיה, ומתוך עולמה, שאכן הסיפור די קרוב לעולמה, וכיצד חלום של כל אדם, גם של ילד, אשר נראה בלתי אפשרי למראית עין, יכול להתגשם במציאות.
כל כך פשוט להיכנס למעשייה ועם חלום. זה פשוט, זה לא עולמי, אבל כאשר בסיפור עצמו, בסופו של הסיפור, אנחנו למעשה מתעוררים מהחלום, ומגלים שאת המציאות כביכול שהייתה בחלום, אפשר להעתיק גם לחיי היום יום מיידית, ועוד להעביר הלאה, ולבנות עולם יפהפה. ומי לא, אם לא הילדים, שזהו דור ההמשך? נכון. בחר לשמוע את השיר בקיץ הזה תלבשי לבן של הדודאים. אני מצאתי אותו עם הפרברים ביחד. למה בחרת בשיר הזה? ראשית, אני אומנית יוצרת וגם זמרת. וואו. משחר ילדותי מגיל 12 התברכתי לשיר בקבוצת ילדים ילדי צדיקוף כאן ביפו. יפו, כאן. את היית מילדי מקלת צדיקוף? אכן. וואו, איזה הפתעה. התברכתי לגדולתו של יצחק רציאני, שהביא בנו חינוך מוזיקלי וחוויה בלתי רגילה לילדה. והיינו לבושים לבן. ליאונרד ברשטיין, שהופיע עמנו, קרא לנו מלאכים. אני רואה בלובן קסם. בספר שלי יש קסם. ילדים אוהבים קסמים, גם מאוד, אני אוהבת קסמים. מאוד, לא והקיץ אוהב. הזה בפרט, הקיץ הקשה הזה שעברנו, נכון. עם צוק איתן, מדוע שלא נלבש לבן? נכון. אז בבקשה רואי, תודה. בקיץ הזה תלבשי לבן, תחשבי מחשבות בהירות. תקבלי מכתב אהבה, אולי נעשה בחירות. אני אלך לבן להדביט עם החלי, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב. בקיץ הזה תלבשי לבן ביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי לטוב, אני אבך לבן אביתי לחריך, וביחד נהיה לרוב. אם בקיץ הזה תלבשי לבן ותתפללי. תתפללי לטוב,
תודה שחזרתם אליי. כאן בעל הדרך מתארחת הסופרת דורה גלאור, שהיא גם מאמנת למודעות פנימית אצל ילדים. דורה, הייתי רוצה שתקריא איזה קטע קצר מתוך הספר שלך, מה שתבחרי. אוקיי, אז עד שאני אבחר, כי בנימת השיר אבחר בך ואבחר בי, אז אני רוצה להזכיר את הבובות שבאו עם מי שהן גיבורות הסיפור. אוקיי, תדברי על הבובות. הבובות, הספר הוא גל ואור בארץ סבבה. הבובות גל ואור הן כלי עזר שהצטרפו לגיבורת הסיפור מאיה, ומלוות אותה בתהליך המעשייה, בתהליך מסע הגיבור, כדי למצוא פתרון כנראה לאיזו מצוקה רגשית אצל ילדים. אצל ילדים שאגב יכולה להתפרש אצלם כחולשה, עד שאנחנו לא מגלים את היכולת להתמודד איתה בכל דרך שניתנת. גל ואור מסייעים לילדי הגן ללמד אותם את הקסם, מביאים איתם קסם שהוא מפתח קסם השם. לא ארחיב פה וספר על אותו סוד. לא, אני לא רוצה. לא, בתוכניות שלי, נכון. לא נותנת לאף מאזין יפה. את הספר, את התכנים של הספר. יפה. אני רק מגרה את החשיבה. יפה. ואז אני בחרתי למעשה, כמה שהספר עוסק בערכים חיוביים, חברתיים, גל ואור, נשאלים על ילדי, ילדי הגן, למעשה, מה מזכיר לנו מפתח קסם השם? וכאן אני מקריאה. אנו גל ואור, הוא מזכיר לנו כי לכל ילד מפתח אישי, ועליו שמו הפרטי, ובקסם לחש השם, מיד מיד נפתח הלב. נשטף באור ירוק ומאיר, ולכל אחד הוא גם מזכיר איך להיות באהבה, שמחה, רגיעה, סליחה, הקשבה, סבלנות, אחריות, התחשבות, אכפתיות עם עצמי והסביבה. ולקטע שקראתי, יש גם שיר שמופיע בדיסק המתלווה לספר, על מנת שילדים ביתר קלות יוכלו להטמיע ערכים דרך אומנות ויצירה, דרך שירה, ואכן זה עובד. עכשיו, כשאת הקראת את זה, עלה לי הרגע הרעיון, שכמו שאת ממחיזה את הסיפור באמצעות הבובות, האם חשבת להמחיז את הסיפור בהפעלה של ילדים ללא הבובות? בהחלט. בתהליך של עבודה מתמשכת של מספר מפגשים, בסופו של דבר, ילדים ממחיזים את הסיפור, ואף מוצאים פתרונות נוספים או המשך לסיפור באופן אחר, ואז אנחנו מגרים את החשיבה היצירתית למציאת פתרונות מתוכם. זה לא רק חשיבה יוצרת, וזה לא רק המחזה של ילדים, זה גם למעשה עידוד של כתיבה יוצרת, וזה עידוד של שירה, וזה עידוד של בכלל יצירתיות. כי המפתח שלך, מפתח קסם השם, הוא למעשה מפתח פנימי שמגלה את העולם הפנימי של הילד. אכן. והוא נוגע בו בצורה הזאת. אכן, ילדים שותפים בתהליך העבודה, ילדים שותפים בריבוי האומנויות, שזה כתיבה, תנועה, אומנות פלסטית, בכל מפגש ומפגש ודרמה. הופתעתי באחד המשובים שילדים יפנו אליי לאחר שקיבלו ממני מכתב תודה ופרידה, הם כותבים לי, הייתי רוצה לשתף אותך ביכולת הכתיבה של ילד שסיים כיתה ב' לאחר שעבר תהליך יצירתי עם הסיפור, עם הבובות, עם החוויה היצירתית שהוא חווה במשך המפגשים, וכך הוא כותב לי לדורה. הלב שלי היה נעול הרבה זמן, ואני למדתי, לא מצאתי את המפתח. והיום את באת ומצאת לי אותו, תודה שפתחת לי את הלב. הסדק שהיה לי בלב, אף אחד לא הצליח לסדר אותו, אבל איך שהראית לי את הדרך, הוא הסתדר. אני מודה לך. ממני, שי. תראי איזה יופי, ילדים, ברגע שמראים להם את הדרך,
הם ממשיכים איתה, והם מגלים את העולם הנסתר שהיה חסום מעיניהם, ודרך היצירתיות הם מגלים אותו מחדש. אכן, ויודעים להודות. יודעים להודות, כי את הובלת אותם לגלות את השינוי שחל בתוכם, אחרי שהראית להם שיש דרך אחרת. אכן. לעשייה. היצירתיות היא דרך אחרת של הוראה, שאחר כך שמתרגלים אותה, מגלים עולם ומלואו. ואם הילד היה שותף לחוויה הזאת, הוא יודע לך אחר כך. זה מה שקרה פה עם שי. נכון. אני מאמינה ודוגלת בלמידה חווייתית, רב חושית. אנחנו נדבר על זה עוד מעט. בחרת לשמוע את השיר מקהלה עליזה. למה? הקדמתי ואמרתי שאני מילדי צדיקוב ואני שרה במהלך שנים בתוך חבורות זמר למיניהם ואני נהנית לשיר. אגב, אחד הדברים הידועים ומאפיינים את העדה הבולגרית לאלה אני משתייכת הוא האמרה מי ששר הוא מאושר כי אין לו מחשבות זדון. והלב שמח. והלב תמיד שמח ונפתח. ואכן הבובות נקראות גל ואור בובות השמחה אהבה ושלום. אנחנו נדבר על זה בהמשך. והן מסמכות למעשה לבובות שרות. אנחנו נדבר על זה בהמשך. ומקהלה עליזה מדוע? אם נעקוב אחרי התוכן של השיר מקהלה עליזה, נראה שבעצם יש חבורה, חבורה של בעלי חיים, בעלי כנף, שמתחילים לשיר אחת מהציפורים שרה, והשנייה מצטרפת, ויש כאלה שמתנגדים לאופן השירה ולמילים, וזה מבלבל. אולם נמצא פתרון. אז מציע תוקי את המלל, ונדמה לי שבעל אור כנף אחר מציע את התווים, והחבורה שוב מתקבצת ושוב שרה, והיא לא יכולה להפסיק לשיר את המנגינה הזו. אי אפשר להפסיק. אוקיי. עד אז... שהברוש, היה לו די. ולמחורת הם ימשיכו על עץ אחר לזמר. זה אומר שהשירה היא מקור ראשוני, שפותח את ליבו של האדם בכלל והילד, ומאפשר לו את הספונטניות. אוקיי. בבקשה, רואי. על ראש הברוש שבחצר שמחה והמולה שם כל הציפורים בעיר הקימו מקהלה האפרונית הסולנית נקטע את הגרון שילובה קטנה וכל מי ששמע אמר אך איזו מקלה פתאום הפסיק את השירה פשוש אחד זעיר אם אין מילים ואין תווים הוא לא מוכן לשיר אנחנו לא רוצים מילים רק זו הבולבולים אנחנו גם ללא מילים נורא מתבלבלים ציף ציף שריק שרק בול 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 בלבל לה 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 וכל מי ששמע אמר הסנוניות כתבו תווים על חוט ועל גדרות תוקי אחד לימד אותן מילים נהדרות אלפי דרורים ואפרונים פרצו מיד בשיר ומקולות הבולבולים התבלבלה העיר ציף ציף שריק שרק בול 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 בלבל לה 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 וכל מי ששמע די כבר די לכם לשיר צעק פתאום הברוש לכו לישון כבר מאוחר כואב לי כבר הראש האופרטה היפה לא באה אל סופה מחר יצא תקוק קונצרט על עצה צפה צפה ציף ציף שריק שרק בול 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 בלבל לה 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 לה
וכל מי שישמע יאמר אה איזו מקלה אה איזו מקלה. ברוכים השבים אליי כאן בתוכנית יהודית מליק שירן, מארחת את הסופרת דורה גלאור. דורה, תני לי בבקשה את הרציונל של התוכנית ילדים יוצרים אהבה, שמחה ושלום. מהו הרציונל הזה? אם נתבונן בקורא בארצנו, האלימות הולכת וגוברת. אלימות היא ביטוי של תוקפנות פנימית, רגשות שלא בוטעו, מצוקות פנימיים שלא מצאו את פתרונם. לעתים, ויש גם סיבות אחרות. נדרש פתרון. נדרשת דרך. ישנן תוכניות רבות שעוסקות בתחום, ואף אני עסקתי בתוכניות לצמצום אלימות באופנים שונים. אולם, מכיוון שעדיין יש זעקה גדולה, ומדוע יש עדיין אלימות, יש להבין שילדי עידן החדש שנולדים היום, נולדים אינטליגנציה מיוחדת במינה, עם יכולות שמתפסות על ידי ההורים והסבים, וואו, איזה ילד חכם! ומיד הם ממהרים לומר, אבל בעצם כל ילד היה חכם, כשהתינוק לא כן? לא. ילדים של היום, נדרשת תשומת לב אחרת, הבנה מי הם, במפגשים של הורים עם מי, אני יודעת להכיר את אותם קשיים, להציב אותם בפני ההורים, ואז הם אומרים לי, באמת דורה, הקשיים האלה אכן בתור ביתנו, ומדוע? הילד חכם, הוא כל כך יודע הכל, משום שהוא שונה מילדים שנולדו מספר עשרות שנים אחור. ולכן נדרשת היכרות עם אותו ילד, להעמיד אותו בראש החנית, לבדוק את צרכיו, לא להכתיב לו, ולדעת כיצד לאפשר לו להתפתח באופן הולם לו. לצורך כך נדרשת ידיעה, ידע ולמידה. ההורים עסוקים מאוד, יותר מדי ולחוצים מדי, ויש באמת דברים מהות בעניין הזה. אולם יש דרך לעזור להם. הבית יש לו משמעות מאוד מאוד גדולה לאורך כל הדורות בהשפעה על הילדים, כמו שהשפיע עליי, אולי כי צמחתי מתוך קושי רגשי ומופנמות שלי. אגב, אם מותר לגלות, הילדים של היום יש להם גם כינוי ילדי עידן חדש, ילדי אינדיגו. נכון. להבטיח, היו מספר לא גדול של ילדים שהתגנבו לעולם טרם זמנם. אם זה החל בשנות ה-70-80, אני התגנבתי ואני ילדת אינדיגו. על כן, אני מגלה לך את הסוד. הבנתי, ראיתי יותר מאשר הגדולים. הם לא הבינו אותי, והיה לי קשה ביותר. ומתוך המקום הזה, היום אני חיה את הילדים. אני מבינה את אשר מתחולל בם, ואני יכולה לסייע להם לגלות את העוצמה שלהם, על מנת לגדול לחיים ראויים יותר, מתוך עוצמה וכוח פנימי. ההורים, יהיה מאוד חשוב אם יגייסו את עצמם, ויפתחו את עצמם ללמידה חדשה, להיכרות עם הילד, אם בסדנאות, אם בחומרים שאפשר לקרוא היום באינטרנט. מה כן. שאני עושה בספרי, את המעט שאני יכולה לעשות, כי כעת אינני בתוך מערכת חינוכית, בניתי ספר שעליו מתבוססת התוכנית ילדים יוצרים אהבה, שמחה ושלום, ארוכת טווח וקצרת טווח, אשר למעשה צירפתי כעזר להורים גם דיסק. בדיסק אני משמיעה את הסיפור. מתוך הספר הלחנתי שירים ונשאר אותם, ואז ביתר מקל הילדים יכולים לקלוט את הערכים ולהתחבר. מה עוד שהישיבה משותפת, העילול המשותף עם ההורים, זמן האיחוד בערב, שירה משותפת, הפעלת טקס, הפעלת יצירת והפעלת מפתח קסם השם, יש לנו קוד, זהו קוד משפחתי. זה משהו שלא נפגשו לפני כן, וזה מסייע להם במעט. אולם, רצוי שיפגשו אותי ויקבלו הנחיה ממני כיצד לעבוד עם הילדים, וזה יקל עליהם. זאת השאלה הבאה שלי.
איך מודדים חוויה יצירתית אצל ילדים לגלות את השינוי בתוכם? תחזרי לשאלה, כי לא הייתה מובנת. איך מודדים? מעודדים, אוקיי. חוויה יצירתית אצל ילדים לגלות את השינוי בתוכם? בדרך העבודה. בדרך העבודה, בדרך המשחק. אני אגיד לך למה אני שואלת את השאלה. כשדיברת קודם על זמן איכות בין הורים וילדים, אני יכולה להבטיח לך ולחתום לך שהורים לילדים בגן, בגנים, טרום חובה וחובה, מקיימים את זה. באיזשהו שלב, כשהילדים מגיעים לכיתות א' ב' של בית הספר היסודי, זמן האיכות עם הילדים נעלם. ההורים כבר לא נמצאים שם קשובים להקריא להם סיפור בלילה כשהם הולכים לישון, והילדים הם פשוט לעצמם. כאן יש איזשהו פספוס. התוכנית, לדעתי, תוכנית פנטסטית, מצוינת להורים לילדים בגן. אבל איפה זה תופס אותנו בבית הספר? כי הספר הזה הוא ספר חכם. הוא לקטנים ולגדולים, ויש בו באמת מסרים שאני אחר כך אדבר עליהם, אבל איפה באמת את יכולה להניח את הקטע הזה של את יכולה לרתום את ההורים לא בבית ספר למכון אדלר להורים, אלא דרך התוכנית שלך, שהיא חוויה יצירתית. את הרי אמנית רב תחומית. הנגיעות שלך הן בהמחזה, בשירה, בחשיבה יצירתית. איפה בא לידי ביטוי החשיבה היצירתית שתלכד גם את ההורים וגם את הילדים, לגלות שינוי אצל ההורים ואצל הילדים? על כן טענתי שנדרשת עבודה משותפת עם ההורים, אוקיי? מה שאני יודעת מניסיוני, גם כהורה לילדים, ברגע שאני התמדתי בנחישות, בהקראת סיפור, ברכישת ספרים, בערב-ערב, הדרכתי את הילד, כיוונתי אותו למודל של ערב ערב אתה שומע סיפור מתוך אהבה. אחד הדברים הנדרשים כדי לקרב ילד לספר הוא ריבוי חוויות חושיות. לדוגמה, מה שאמרתי קודם, המוזיקה והקראה והחוויה מקרבת את הילד. ההורה יכול לשחק עם הילד, הוא יכול לקחת בובות, את הבובות גל ואור, ולשחק איתן. הבובות יכולות להיות חלק מהמחזה. לדוגמה, אתמול ישבתי עם הנכד שלי, פתחנו את הספר, והבאתי את גל ואור. הוא הצביע לספר על המקום שהילדה ישנה עם הספר, הוא לקח את הבובות פיזית, והשכיב אותן על הספר. כל פעולה של שיתוף פעולה שרתי איתו. פתחנו את הדיסק ושרנו. ואז הוא מתחבר ואומר את המילה, אור, גל. הוא בסך הכל בין שנתיים וחצי. כל החוויה שאני אצור איתו באמצעות הספר, ולא אסתפק בהקראת הספר, אלא אביא חוויה נוספת, אביזר נוסף שמגרה אותו, את חוש הראייה, את חוש השמיעה, את חוש המישוש. אני מבינה היטב מה את אומרת. אני רק רוצה לתת לך דוגמה מספר שלי, שנקרא גבעת הגמדים. גם לי יש בובות של גמדים. אבל כשהורים מקריאים את הסיפור, את קובץ הסיפורים שם בתוך הגבעה לילדים שלהם, הילדים באופן טבעי מחליפים את השמות, והם הופכים להיות גיבורים בתוך הספר עצמו. ואז אני מרגישה שהם מעורבים יותר. המכתבים שאני מקבלת מילדים אומרים לי כאלה דברים. אני בהתחלה הכרתי את פזית ואת זוהרון, אבל היום אני פזית ואחי הוא זוהרון, והיינו בתוך הגבעה עצמה. וכל כך נהננו מתוך הגבעה, כי היינו בתוך הגבעה. הם היו למעשה הגיבורים של הסיפור. זה קורה למעשה כשיש את ההפנמה ודרך הלמידה, כשילד אוהב שיר מתוך הדיסק הזה שיש לך, ואת חוויית הבובות האלה, הוא יכול בקלות להזדהות עם הבובות, ויכול להכניס את עצמו לתוך הספר הזה, ולגלות כאן את חוויית הגילוי של עצמו, כי זה הגילוי האמיתי. ברגע שהוא הופך להיות דמות מתוך הספר שלך, את הסקת את המטרה. אז פה אני רוצה להעיר את תשומת ליבך, בספר עצמו, את רואה את הבובות, הן מחזיקות את המפתח. המפתח הזה הוא לא רק של גל ואור, הילדים יוצרים את המפתח עצמו בתוך הספר. ישנו עמוד שמאפשר צילום ויצירת המפתח, כך שגם הילד מייצר את המפתח, אמא יכולה ליצור מפתח,
אבא יכול ליצור מפתח. יפה. לכל אחד יש את הקוד הסודי שלו, אולם יש לנו שפה משותפת אחת. מטרתו של הספר, לקרב לבבות, אוקיי? והלב נפתח באמצעות מפתח קסם השם, מקרב לבבות ומאפשר תקשורת יעילה, תקשורת נעימה של אהבה, שמחה ושלום. אוקיי, תצרי פה. בחרת לשמוע את השיר, כאן נולדתי, שכתב עוזי חיטמן. ספר לי על השיר הזה. כאן נולדתי, ביפו. זה החיבור. כאן ביתי, ותמיד אני חוזרת לכאן. איכשהו המציאות מזמנת לי את ההגעה לכאן שוב ושוב. פה שיחקתי, וכל חוויה שממנה צמחתי והגעתי עד לכתיבת ספר זה, שורשיה פה. יפה. בילדות שלי, ובסופו של השיר, יש משפט שאומר, ומי שבא, פותחים את הבית, ומי שבא, נאמר לו, אהלן, אהלן, מדבר עליי קצת בקונוטציה של השפה הערבית. אהלן. ארצה לספר לך שחבריי הטובים בילדותי, כי כאן נולדתי, היו ילדים ערבים. והייתה לנו שפה משותפת, רק שלנו הילדים. ומתוך הכך, יש לי חזון להשתמש בספר הזה בתרגום לערבית. וואו, זה לעבודה ידיע. של ילדים ערבים ויהודים, ועלות אותו כמחזה עם ערבים ויהודים, ולהראות שרק מתוכם נצמיח את השלום. זה יהיה קירוב לבבות נהדר. מקסים. יופי. עכשיו רואי נשמע את השיר. שיר בעולם, וואה. איזה משפט. שירה. שיר יפה, באמת יפה. אבל אתה יודע שעוזי חיטמן כתב את זה לדץ ודץ על האירוויזיון? ידעתי שאני מכיר את השיר הזה מאיזשהו מקום. אורנה. ומשה, דץ ודצה! אחרי שנים אלפיים, כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי בחד כל אלף ידידיי, ואחרי שנים אלפיים, סוף
תודה שחזרתם אליי. כאן בעל הדרך מתארחת הסופרת דורה גלאור. דורה, הכלים שהספר הזה נותן לכל אדם זה שימוש בשתי שפות, דמיון ורגשות. אני רוצה להתייחס כאן לדמיון ולרגשות שמצויים אצל הילדים הקטנים. מפריע לי מאוד שאני לא מוצא דמיון אצל הילדים הגדולים בחטיבת הביניים, כי פתאום הדמיון הולך לאיבוד והם לא כותבים יותר, הם גם לא חושבים חשיבה יצירתית יותר, מה שמעניין אותם זה רק משחקים באייפון או בטאבלטים למיניהם, אבל כל הקטע של הדמיון פה הולך לאיבוד. תאמרי לי בבקשה, האם התוכנית הזאת הודגמה בחטיבת ביניים? בהחלט. אחד הניסיונות שעשיתי לאחר שהתוכנית פעלה במסגרת לימודי החוץ של מכללת בית ברל, מנחים יצאו לשטח, עברתי להתנסות דווקא בחטיבה. בחטיבה, כאשר תלמיד מגיע בכיתה זין, ולמעשה זו שנה מאוד בעייתית במובן הזה, משום שאני גם גדול וגם צעיר בחטיבה. אני אמור לשמור על עצמי פני הגדולים שמפגינים את הכוח שלהם, ואני אמור גם לא להיות ילדותי ולא להראות את חולשתי, שיכולה להתפרש לא נכון. וניגשתי לאחד מראשי הערים וביקשתי ממנו להתנסות לעשות פאנל שנתי. הוא הרים גבה, הופתע, אבל הרים כפפה, וזה היה יוצא מגדר רגיל. ילדים שעל פניו נראו על התפר הזה של טוב דורה, מה זה? אנחנו כבר לא קטנים. מה את למעשה רוצה מאיתנו? בסופה של השנה, בכתיבה יצירתית, הם כותבים לי, כשהגעת אלינו, לא הבנו מה את רוצה מאיתנו. ואיזו סבלנות הייתה לך להקנות לנו איזושהי דרך. והכלים שהבאת אלינו, הכלי הדמיוני, שלא הבנו את משמעותו, רק שהתנסינו, הבנו למה את מתכוונת. ודיווחו על הצלחה בהתמודדות עם לחץ, עם מבחנים, דברים שהם מאוד אמיתיים באותה עת. התמודדות עם לחצים, עם חברים שמציקים. הם החלו למצוא בכתיבה יצירתית רעיונות יצירתיים לפתרונות של חשיבה קוגניטיבית, לדוגמה, איך להתמודד עם ילדים מציקים. כן. כמו הוא אמר, וזה נכתב בתוך טקסט עם סיפורים. תקשיבי. כשאני אמרתי שדמיון קיים אצל הילדים הקטנים יותר וגם הרגשות, הדמיון לא נמצא בחטיבת הביניים. מה שבולט שם יותר זה הרגשות, כי שם יש באמת את הסיפור של אהבה ראשונה, נשיקה ראשונה, הרגשות שם מאוד מאוד בולטים. מה שאת מביאה כרגע בכתיבה יוצרת, זה את החוויה של הרגשות. אני מכירה את זה, אני באה משם. מה שלי הפריע הוא שהדמיון בגיל הזה כבר לא קיים. הוא קיים? הוא רדום. יש, הוא קיים? נדרשת נחישות כמוני, עם חזון, להגיע, לשווק בגרשיים את החזון, שדלת תיפתח לי, ואת העבודה יאפשרו לי לעשות. ואז אנחנו מוצאים את הדמיון הפורה של הילדים, והם הגדירו את זה מאוד פשוט, את לא מורה, את משהו אחר, ואנחנו רוצים אותך גם הלאה. כי הם הצליחו לבטא באופן יצירתי דמיוני ולהשתמש בכלי דמיוני שדי להגו בתחילת המפגשים, לעשות בו שימוש. מכתבים כהוקרת תודה אליי מעידים על כך, וזה לא הפליא אותי. זה לא הפליא אותי, יש להם דמיון רב. אוקיי. יש להם תחושה שהדמיון שייך לקטנטנים. אוקיי, טוב. גל ואור בארץ סבבה. זה ספר מאיר עיניים. הוא מאוד ידידותי לילדים וגם למבוגרים, מסתבר. נכון. עשינו אתמול את הניסוי הזה בבית. אני יכולה לספר לך שקראתי את הספר מספר פעמים, רשמתי לעצמי הערות שונות, שמעתי גם את הדיסק ושמעתי אותך שרה. ההערות שלי לקחו אותי למסע לא פשוט, מסע שבו אני, יהודית, מתלווה אל הבובות שלך,
בספר שלקחו אותי לשוטט בנופים מוכרים של תחנות רוח בארץ הבאבא. וכל הנופים שם היו נופים למעשה אירופאים. יכול להיות שהצייר הביא את עולמו הפנימי שלו לתוך הציור, לתוך הספר שלך. מיד אומר לך. אוקיי. למרבה הפלא, בחרתי אינטואיטיבית את המאייר, שנרקבה בינינו ידידות מקצועית, יוצאת מגדר הרגיל, ואני לא הנחיתי אותו למהות של נוף, אולם זה נוף האגדות שלי. זה החלום שרציתי להיות חלק ממנו כילדה. וכשהוא צייר, או אייר יותר מדויק, את הספר, הוא קלע לטעם שלי. אוקיי. ניתן להזמין את הספר הזה, דרכך דורה, נכון? את הספר הזה. כן. גל ואור בארץ הבאבא, ניתן להזמין אותו דרכך, הוא גם נמצא בחנויות. בחנויות הספרים. אוקיי. סטימצקי, בצומת ספרים, דרכי, ויש הנחיה בתוך הספר כיצד להזמין אותי להדרכות הורים. יפה. ואנשי חינוך. אני רוצה להודות לך, דורה, שהיית בתוכנית שלי. תרצי לומר משהו, משפט אחד לסיים. כן, אני אשמח מאוד לרתום אליי אנשים אשר ירצו לפתח את התוכנית גל ואור בארץ סבבה, ולהראות לכל ילד את הדרך להגיע לעולם נעים מאוד עם עצמו ושמח עם עצמו, ולגדול כמשפיע. ולא כמושפע מאלימות, ובכך לצמצם את האלימות על גווניה בארצנו. וכן אשמח מאוד לגוף שירתם לחבור אליי וליצור את הקירוב הלבבות בין ילדים ערבים ויהודים, כל גוף שיפנה אליי, אני אשמח מאוד על כך. וגם כתיאטרון, תיאטרון בובות או תיאטרון ילדים, כל מקום, כל דרך אומנותית ויצירתית אשר תפגיש את הילדים עם היכולת הזאת והזדהו, הזדהו עם בובות, כי הזדהות עם בובות מאוד משמעותית, אשמח מאוד לשיתופי פעולה. יופי. ושנבוא מתוך אהבה. אמן. אמן. תודה לכם, מאזיני היקרים. אנו נשתמע שוב ביום רביעי הבא, בשעה 12, ברדיו החיים הטובים. Thank you.